كما يقال المرأة شريكة الرجل في الكفاح، وهذا ما برهنت عليه مقاتلات كتيبة قطة الصقراء في حربنا ضد حماس عندما دخلنا إلى قطاع غزة، وكانت مثالا حيا على القوة والعزيمة. אז אני אור, אני מפקדת של גדוד קרקל, גדוד שכולו מורכב מלוחמים ולוחמות שנלחמים כתף אל כתף. חמאס לא עניין אותם שמתחת לקסדה יש שיער, ולא עניין אותם שיש לק באצבעות. מבחינתם הם דרשו, שנקרא דין אישה כדין גבר, וכולנו נדרשנו לאותם יכולות ולאותם ביצועים ולאותם סטנדרטים. והלוחמות שלי יודעות את זה. הן יודעות, הלוחמים והלוחמות, שאנחנו נעשה כל מה שידרש מאיתנו, לא משנה איזה משימה זאת תהיה, ונעשה את זה על הצד הטוב ביותר. אני מאמינה שלנשים יש כוח שהוא מיוחד. נשים יביאו את השלום. נשים יש להן את היכולת להשפיע על כל מי שבסביבה שלהם, ולהביא לזה שאנחנו לא נצטרך להגיע למצב הזה שאנחנו במלחמה. ולנסות בשבילן ובשביל הילדים שלהם למגר את תופעה הזו שנקראת חמאס. חמאס זה ארגון טרור.